מוקסמים ממוזיקה? ברוכים הבאים למחלקה הוותיקה והמגוונת בישראל לתחומי המוזיקה באוניברסיטת בר אילן. אתם מוזמנים להיכנס לקמפוס בר אילן ולהתפעל מבניין המוזיקה שיכול לשמש לכם בית לתקופת הלימודים. הבניין כולל, בין היתר, אולם קונצרטים יפהפה, אולפן הקלטות מתקדם, מעבדות סאונד, חדר כלים עתיקים, ספרייה עשירה ומתקדמת במיוחד, ותוכניות לימוד מגוונות. בנוסף, עומד לרשותכם סגל אקדמי מקצועי אשר יעניק לכם ידע ויעצים את כישרונכם בדרך לרכישת מקצוע. במחלקה למוזיקה תוכלו למצוא מגוון תוכניות ומסלולים לתואר ראשון, לתואר שני ולתואר שלישי. בלימודים לתואר ראשון תרכשו ידע רב ומיומנויות בהרמוניה, בשמיעה מוזיקלית בתולדות המוזיקה, בניתוח יצירות ואפילו תשתתפו בקבוצות ביצוע. מחפשים גם כיוון פרקטי? לרשותכם מגוון תוכניות לימוד שתוכלו לשלב בלימודים לתואר הראשון. למשל, מסלול לתעודת הוראה במוזיקה, המחנך דורות של מורים למוזיקה כבר שנים. בנוסף, תוכלו ליהנות ממסלול טכנולוגיות מוזיקליות, המשלב מחקר ויצירה בסביבה טכנולוגית. מסלול זה מקנה ידע וכלים באקוסטיקה, לצד לימודי אולפן ושימושי מחשב במוזיקה. חושבים להמשיך לתואר שני ולתואר שלישי? הקשיבו למגוון האפשרויות. אפשרות אחת, לימודים לתואר שני במגמה לתרפיה במוזיקה, שנחשבת לאחת המגמות המובילות בארץ ובעולם. הלימודים המרתקים כוללים עבודה מעשית ומקנים יכולות טיפול במוזיקה עם מגוון אוכלוסיות. אפשרות אחרת היא לערוך מחקר בהיקף של תזה או דוקטורט במגוון נושאים בתחומי המוזיקה. ויש גם מגמה לקומפוזיציה, היחידה בארץ המקנה תואר שני או שלישי. במגמה זו מלחינים הסטודנטים יצירות ונהנים מהדרכה קבוצתית ואישית. בנוסף ללימודים, קיימת במחלקה פעילות עשירה, הכוללת קונצרטים, כנסים, ימי עיון ופעילויות למען הקהילה. והכי חשוב, אצלנו במחלקה למוזיקה באוניברסיטת בר אילן, שמים דגש מיוחד על אווירה משפחתית ועל תכלס, רכישת מקצוע לחיים. אז למה אתם מחכים? בואו לנשום ולחיות מוזיקה במחלקה הוותיקה והמגוונת בישראל לתחומי המוזיקה באוניברסיטת בר אילן. להרשמה ולמידע על תנאי קבלה, טלפון 03-531-8623, אתר music.biu.ac.il. מחכים לכם.